אז כן, כפי ששמתם לב, אני חדש ביוטיוב, ועדיין לא המצאתי לי שם. אז כבר שמתם לב. אז היום רציתי להתחיל להיות יוטיובר, לראות מה זה, כמה עוקבים אני יכול להשיג מחברים והכל, כמה ידע אני יכול, כמה דברים, שאנשים ידעו דברים שהם לא ידעו וילמדו ממני, אני מקווה. ככה זה גם שיהיה. הבנתם. אז כן, עדיין אין לי שם, ואני מקווה שתמצאו לי שם, מה שיהיה תרשמו בתגובות, ומה שיהיה הכי מתאים, אז זה יהיה השם המנצח. אז היום החלטתי, נתחיל סדרת צבא, נתחיל להיכנס ליוטיוב, לראות מה זה, לא ככה. התחלתי היום להיות יוטיובר, לראות כמה אנשים יסתכלו את הסרטונים שלי. אני יודע פוקדישן זה לא הכי טוב, ואני יודע שתוכנה שמצלמת עושה לאגים, בגלל שפעם היה לי ערוץ אחד קטנטן עם כמה סרטונים, אז אפילו היו לי 12 צפיות, שזה הייתי רק אני. קולטים איזה בושות. ואם היה לי חבר שיש לו איזשהו 100 צפיות לפחות, אז קולטים בושות. אז מה שבדרך כלל עושים, אל תחשבו שאני לא יודע מה עושים, שסתם מטיילים ככה. הולכים, אוספים עצים, בונים בית. מה שאני אגיד לכם זה שבהתחלה אז אני בלי מובים, הם לא ידידותיים עד שאני אשיג לפחות ארמור. מי שלא יודע זה מגן. אז בואו נחשוב את זה. מצטער שאני לא עושה את זה באיך קוראים לזה, בהילוך מהיר, רק אני לא כל כך יודע מהטלפון, ואני גם לא יכול להעביר למחשב, בגלל שבתכלס אז זה של ה-USB, הכניסת USB שלי שבורה. אז יש לי טלפון ישן, של אמא שלי, שזה אותו סוג טלפון שלה ישן, ואני מתאים בו את הסוללה. אז כאן אני רוצה לומר מצטער, ומצטער גם יש רעשי רקע. וכן, אצלי זה מתורגם לרוסית, כי זה בתכלס השפה היחידה שאני הכי מבין כאן. אם היה כאן עברית הייתי שמח. אז אולי בעתיד אני אשנה את השם של הערוץ, אולי לא. רק מי שלא יודע, אף אחד לא יודע, אולי אני מבקש מאח שלי להשתתף בסרטונים. כן, ממש אני מבקש ממנו. נראה אם הוא יסכים, ונראה אם הוא גם ירצה לפתוח ערוץ יוטיוב, ונראה הכל נקודת המבט שלו, רק אני צריך ללמד אותו איך לעשות את כל זה. אני יודע, אתם תוכלו כאן לרשום לי בתגובות איזה תוכנה הכי מתאימה לגלקסי 3 S נאו, למיינקראפט פוקט אדישן, לצילום.
אני יודע שאולי זה לא הרכב פקדי שנבל. נראה אם יוסיפו עדכונים. ובכן, אני מתכוון לעדכונים. אולי בעדכון הבא אני אצטרך למחוק הכל, לא יודע. אז כדי להעביר שיהיה. אז בואו נתחיל בבניית הבית. בואו נבנה, איפה נבנה? אספה. יש אספה. פעם שיחקתי כאן עם אח שלי. הרנתי פה קוראים לזה חווה, ככה, כזאתי קטנה, הביאו איזשהו וואווה, כמה בלגן היה פה מהוויליג'רים. אז מתי בוא נהיה כאן? כן, והנה הסקין שלי, תראו. דיץ. קוקו. דאון. אז ובכן, לא עשיתי עדיין שם משתמש, אני לא יודע למה, בגוגל. אז הסרטונים שלי יהיו בין רבע שעה לדקה. זה הגיוני. אז נתחיל בבניית הבית. אני מתכנן שהבית שלי יתחבר לבית הזה. לא יודעים מה? אני לא אבנה בית. אתם תגידו לי אם לקחת אצל הוויליג'רים ולשפר, או לקחת או לבנות. אז אתם יודעים, אני לא כזה שמשחק רק מיינקראפט, גם משחק משחקים אחרים, אבל שכבר התחלתי כי חבל לי למחוק אותם. או שאם הסרטון הזה ישיג לפחות 50 לייקים, ולמשל 55 צפיות, אז אני עם רק משחק אחד. למשל אתם תכתבו איזה משחק בא לכם, אני אוריד, אבל תזכרו זה סמסונג, לא אייפון. אז אני יודע שזה היה סרטון קצר, זה סרטון היכרות, נכון? אז מצטער על הלאגים של התוכנה, אז להתראות. לא, רגע, שרתי להראות לכם מה הסיד. הנה, אני עכשיו אכתוב אותו. זה סטיבי, זה הסיד. וכשאתם פותחים את העולם, אתם ממש תעמדו ככה.
הבנתם אז. להתראות.